שלום, אתם על מתחדשים, פרק רביעי, הפודקאסט של האחים להב בנושא התחדשות עירונית. שלום אליהו להב. חשבתי שאנחנו נקראים פודקאסט התחדשות העירונית של האחים להב. כן, אבל בשם קצר זה מתחדשים. לא? אוקיי. סבבה, מתחדשים, כן. פודקאסט ההתחדשות העירונית של האחים להב. זה מאוד קצר, מאוד קצר. אתה יודע, אז אני אומר, מתחדשים זה השם, ופודקאסט ההתחדשות... פודקאסט ההתחדשות העירונית זה... הצופים שלנו רואים אותי מסיט את העיניים ימינה, זה כי היום זה יום שלג בירושלים. זה יום חג. אמור להיות יום חג, ואני פה על החלון עוקב בצמוד להאם יורד או לא יורד, וכרגע, רבותיי, עדכונים מהשטח. נו, מה אמרת? התחילו לרדת פתיתים ראשונים. אני אגיד לך מה כל כך משעשע אותי, תמיד שאנחנו מדברים, אתה תמיד מתעלם מהעובדה שיש אנשים שפשוט שומעים את זה. אודיו, ואתה תמיד מגרה אותם לראות את הוידאו. למה? פעם דיברתי, אמרתי לאלה שרואים אותי. נכון, נכון, אבל אתה תמיד... הכל בסדר, אבל אתה תמיד גורם לאנשים לרצות לראות את הוידאו, שאגב, הוידאו באמת נצפה הכי הרבה ופחות שומעים, אבל זה תמיד משעשע אותי. אז תראה, דיבר... בואו, תתחיל לרדת מלא עכשיו. לא, אבל זה קשב. טוב, זה מסיח את הדעת. טוב, אין מה לעשות, שלג זה שלג, בטח בירושלים. בואו נתחיל, יש לנו המון לדבר עליו היום, נכון? המון לדבר. דיברנו בפעם שעברה על ליקויי בנייה, אמרת לי לחפש ליקויי בנייה ולשאול אותך לגביהם, ואני דווקא באתי ואמרתי, מלבד ליקויי בנייה, שאפשר באמת לראות פה באיזה, אתה יודע, איזה מין מרפסת שהיא בנויה לא טוב, או איזה שהם דברים שהם אולי אסתטיים, למשל, אני מאוד לא אוהב את הקטע שהמזגנים יוצאים החוצה, ואתה יודע, אתה מכיר מה התכוון? שהמזגנים האלה, שאתה רואה מזגנים, ומרפסות שסגורות בצורה לא אסתטית, ונזילות שזה... שוב מתנצל לכל מי שמקשיב ולא צופה, אבל הנה, בבקשה, אל תלך רחוק, תסתכל בבניין שלי ממול, וואו, שם משמאל, אתה רואה את כל המזגנים, שורת מזגנים ארוכה ומשוגעת, כאן. כן, בדיוק, בדיוק, הנה, זה, חושב שאתה מראה לי את השלג, זה הזדמנות גם לראות את זה. מה העניין הזה? אני לא מצליח להבין מה העניין הזה. למה לא פתרו את זה? העיר בירושלים, זה חזות העיר הבירה שלנו, וזה נראה כמו סלאמס. למה? אז תראה, א', ישראל לפני, אנחנו קצת גולשים פה מהנושא שלנו של התחדשות, אבל אני אעשה לזה איזשהו לופ כזה ואני אחזיר אותך. ברור, וגם קשירה לנושא הזה, כי אני חושב שהוא קשור. אם עושים התחדשות עירונית, הדברים האלה... קשור, הבניינים של פעם בישראל, ישראל, אני אומר, ישראל פוסט המלחמות הראשונות, mm-hmm. זה ישראל של צורך, אוקיי? זה לא של, זה לא, אין פה פינוק בישראל. של לא קוביות, היה. קוביות, בניינים, זה קוביות. עושי, היה שתי מוצרים לבחירה בסופר, יש את הירקות הבסיסיים שגדלים בארץ בשוק, ובבנייה בונים את מה שצריך. בדיוק. ובנייני שיקון הם בדיוק זה, לשכן אנשים. בבנייני שיקון של דירות של 55 מטר, שלושה חדרי שינה ומטבח, היו שלוש משפחות. זה צורך. אגב, יש אפשרות שאתה סוגר את הוואטסאפ, לדעתי זה צריכה קופץ שם, נכון? יש כל מיני רעשים כזה של נוטיפיקציות, לא יודע אם זה. בכל מקרה, אז כן, נכון, אני חושב שגם השם שיקון, יש בו משהו נורא הסתדרותי. אתה משוקן כאן, זאת אומרת, זה משהו שהוא לא חוויית מגורים, אין פה... הבנייה נעשתה בתפיסה כזו של מהר, גם תשוב על תקופות העלייה, ברור. שהיו צריכים מיליונים לשכן. כן. אז בונים מינימום. ואני מסתכל היום דומה. בבניינים שאנחנו מחזקים נכון? או רוצים, דברים שהיום בעיניים זוועות. אני רואה רצפת בטון, 8 סנטימטר בטון עם רשת ברזל אחת של 6. אוקיי. 6 מילימטר. אתה יכול להוריד את זה לרזולוציות של בן אדם? מה זה אומר של בן אדם שפחות מהתחום? מה זה אומר בעצם בפועל? ברעידת אדמה זה ייפול. הבנתי. עכשיו זה... הבניין נועד להחזיק את עצמו. כן, ברור. לא עשו שם שום תשתית שנועדה לדברים שנחשבים פינוקים. לא לחימום, לא למיזוג, לא לשירותי הורים. לכאורה פינוקים, לכאורה. לכאורה, אז היום אם אתה רוצה להוסיף חדר שירותים לבית, אנשים מוציאים אינסטלציה מבחוץ. אתה רואה שלך צינור ביוב מחוץ לבניין, ואדם רוצה לעשות מזגן. אין תשתית לעלות צנרת לגג או משהו כזה, הם פשוט דוחפים את המזגן על הבניין. כן. אחד הדברים שאנחנו עושים בהתחדשות עירונית, זה באמת מתקינים את כל התשתיות האלה לטובת חשיבה קצת יותר מתקדמת. תגיד לי, עוד 10 שנים אנחנו לא נראה את זה כבר, את המזגנים הבולטים החוצה? או שנראה להם איזה פתרון אסתטי?
אנחנו ממש לא בקצב, ממש לא בקצב ממש של לא. לחדש את ישראל בעוד 10 שנים. זה לא יקרה. התחדשו, אתה עוד תראה את הדברים האלה בעוד 50 שנה, אלא אם כן יהיה פה איזשהו שינוי מהותי שבו הם מורידים את האחוז ההסכמות, זאת אומרת שנוכל להוציא יותר פרויקטים לפועל, מעלים את התמורות, משהו שיניע את הפרויקט, תראה, אנחנו, יש המון התחדשות עירונית, אבל זה עדיין טיפה בים. אוקיי. אני אגיד לך למה זה נורא מבאס אותי. אני לפעמים הולך, אתה יודע, בערים מרכזיות, תל אביב, ירושלים, ואתה יודע, אתה תשווה את זה... הם לא עושים לתקעות. לא, תשווה את זה לערים מרכזיות בעולם. ותקשיב, זה שמיים וארץ. החזיתות של הבניינים הם לא נעימים, הם ממש מכוערים. אתה יודע, ואתה אומר, ירושלים, אתה יודע, עיר הקודש שלנו, עיר הבירה... לא יודע, מאות אלפי תיירים. כל הבניינים בירושלים מחופים אבן, בגדול זו יציאה תכנונית מהממת. כאילו, אתה אמור לבוא ולראות עיר מאבן, מחופה באבן ירושלים, ובפועל מה שאתה רואה, זה בניינים שהאבן לא נוקע בחול כבר, מאז שהוא נבנה, אז הוא משחיר מאוד, תשתיות חיצוניות לבניין, אבל אין לי בשורה פה, הקצב, אנחנו רואים הרבה התחדשות עירונית, אבל תעלה למגדל בתל אביב, תעלה למגדל בירושלים, אתה תראה, רוב רובם של העיר הם עדיין נמוכות, רוב העיר זה עדיין בניינים ישנים, וגם אם אנחנו עושים אלפים בשנה, ועשרות אלפים בשנה, זה טיפה בעיה, יש פה מדינה שלמה לחדש, ועוד שוב אנחנו מתעסקים פה רק באזורי ביקוש, אין פה מענה עדיין לטבריה, בית שען, שיושבים על השבר הסורי-אפריקאי, וברעידת אדמה פשוט נמחקות, צפת. בוא לא נהיה כזה קיצור, בוא נחרוץ את גורלן של הערים האלה. לא, זה מה שאנשים צריכים להבין, זה לא F. לפני 100 שנה צפת הוחרבה ברעידת אדמה, אוקיי? אנשים כאילו, 100 שנה, חבר'ה, אמור להיות... לפי הלוז אמור להיות, התוכנית הזאת מגיעה, אנשים קודם חושבים על התמורות שלהם ועל התמורות שלהם, וכמה אני אקבל ומאיפה אני אקבל, הם שוכחים את הבסיס, זה מסכן חיים. זו תוכנית שנועדה להציל חיים. בוא ניתן, נתנו איזה טיזר בפעם שעברה, אנחנו די מושכים את הסיפור הזה, כי נתת גם פעם שעברה, אמרת איזו אמירה שהייתה די זה, שחלק מהבניינים שעברו התחדשות, שעברו חיזוק, יכול להיות שלא יעמדו ברעידת אדמה. כמה, כאילו, כמה, בוא, דבר איתי בסטטיסטיקות, להערכתך, כמה הדבר הזה נפוץ, שלא יעמדו ב... הסוגיה הזו נדונה הרבה. אני שמעתי אנשים שאומרים לכאן ולכאן, אנשי מקצוע, קונסטרוקטורים שמתכננים, אני לא קונסטרוקטור. שמה? חלקם אומרים, אני שומע אנשים שאומרים, לא, זה יחזיק. אני שומע אנשים שאומרים, זה יחזיק מספיק כדי להציל חיים, אבל... Good enough, מה שנקרא. אבל גדול. הבניין אחר כך לא ישווה כלום. אוקיי. כמו סוג של ממד אחרי ההתקפה, נכון? זה כמו של ממד. ממד אחרי ההתקפה, לדעתי הוא לא שמיש, אם אני לא טועה. נכון? לא בממד, לא. כן, זהו, ממד אחרי טיל שפוגע בו. אז אוקיי, תשמע, יכול להיות שזה good enough, להציל חיים. אבל יש את האלה שאומרים, ואתה יודע משהו? אחרי שראיתי, אחרי כמויות הבניינים שאני ראיתי שעוברים חיזוק, אני יכול לומר לך שחלק מהבניינים ברעידת אדמה, הם קצת יהיו כמו, הם קצת ינוקו מבפנים, יהיה לך חיזוק מבחוץ, הקירות החיצוניים יוצזקו, אבל מה, הרצפה, אני יכול להגיד לך שלפעמים אני רואה את הרצפה מתפרקת תוך כדי עבודות החיזוק. מה? בוא, אוקיי, אתה חייב פה לתת... תשוב על רצפה, אוקיי. של, רצפה של דירה. נו. אוקיי? הרצפת בטון שאתה רואה של דירה, כיום יש לנו סדר גודל של 20 סנטימטר בטון. אוקיי. שתי רשתות ברזל, רשת תחתונה, רשת עליונה. אוקיי. זה הסטנדרט, או שזה מה שעושים היום? זה הסטנדרט היום? זה מה שעושים? אוקיי. זה מה? לא שמעתי? זה מה הסטנדרט היום, זה מה שעושים היום. רשת למטה, רשת למעלה, כמובן, קורות, עמודים, וכל מיני כאלה, חבר'ה, כל הצופים המהנדסים שצופים פה בזה, אל תהרגו אותי, נותן את זה כאילו ממש על הקצה. אוקיי? אז מה עם קורות, ומה עם משיכה וזה? אתם רוצים, נזמין אתכם להתראיין, ספרו על הכל. לגמרי, אגב, זו הזדמנות להזמין אנשים מומחים אם הם רוצים לבוא. עדיין לא מוזמנים, תגישו מועמדות. תגישו בבקשה, כן. נשמח לשמוע עוד דעות, זה מה שאני אומר. כן, דבר איתי. ואני רואה בניינים, מה שאמרתי בתחילת השיחה שלנו, של 8 סנטימטר בטון. הבנתי אותך. 28. כן, עם רשת אחת של ברזל 6. זה מחזיק את הבן אדם שעומד על זה, לעשות כמה חברים, באמת, אבל כשאתה בא לסטט טיפה ברצפה, רק כדי
שהקופסה של האינסטלציה, הדון טראפה, הקופסת ביקורת, תשב יפה על הרצפה, והתקרה נופלת לך, אתה אומר, וואלה, ומה קורה בשבע בסולם ריכטר? כן. רגע, אז יש לי פה כמה שאלות. כמה באמת אתה, כמי שמבצע, שמפקח בעצם על פרויקט של התחדשות עירונית, לוקח גם בחשבון את המצב הנוכחי של הבית? הרי החיזוק בעצם זה החיזוק חיצוני, נכון? את היסודות, את הדברים האלה. כמה אתם לוקחים בחשבון את החיזוק של מה שאתה אומר עכשיו? אנחנו לא. אתם לא. אנחנו לא. אנחנו מוודאים שהקונסטרוקטור כן עושה את זה. אנחנו לא מתכננים... גם לדבר הקיים. אנשים שואלים אותי, אליהו, וואו, רגע, זה... אני אומר, לא, אני לא חותם על הבניין. אני מוודא שמבצעים את הבניין לפי התוכנון של הקונסטרוקטור. יש המון אנשי מקצוע שמתכנסים לפרויקט כזה. לפרויקט כזה יש לך קונסטרוקטור, יש לך פיקוד העורף, יש לך כיבוי אש, יש חברת חשמל, יש לך חברת מים, וכולם מתכנסים לפרויקט, כשאני מפקח ומוודא שבאמת מבצעים על פי התוכניות שלנו. רגע, שנייה. אמרת לי פה, מבחינתי, זה רעידת אדמה מה שאמרת פה. כמה דברים אמרת פה, אתה יודע, אני מעכל. רגע, אתם עושים בעצם חיזוק חיצוני, למעשה. הבית עצמו, הבניין, הדירות הקיימות, לא מחוזקות. רגע, זה לא לגמרי נכון. היסודות של הבניין מחוזקים, אבל יש מצב שאתה מחזק את הבניין, אבל... הבניין עצמו... המעטפת. יש לו אקסוסקלטן, אוקיי? אוקיי. יש לו שלד חיצוני חדש שמחזיק את השלד הקיים. בנוסף גם שוטלים במקומות אסטרטגיים בבניין, בפנים, לרוב בתוך חדר המדרגות, כי חדר המדרגות הוא בעצם הקור של הבניין, שוטלים גם שם חיזוקים. אוקיי. אבל תיאורטית, ופה נתת איזה, ככה, בתוך, בשטף הדיבור שלך אמרת אמירה, שברעידת אדמה יכול להיות שהבית הישן יקרוס, אבל היסודות החיצוניים יישארו. הקירות החיצוניים של הבית הישן גם לא יקרסו, כי הם נתפסים... אוקיי, אני מדבר, התקרה הפנימית, או הרצפה... הבניין שלנו, אוקיי, הוא קיים, באנו אליו, תפסנו אותו מבחוץ, חיזקנו אותו. כן. אבל הרצפה... הפנימית. הרצפה בתוך הדירות, חלקם פשוט פח. אז אם אני מבין אותך נכון, סתם ברמת, שוב, זה לא המלצה ולא זה, במצב של רעידת אדמה, עדיף ללכת לאזור המחודש, בעצם. לגמרי, רוצו לממד. ואז הוא, סביר להניח, יהיה יותר... הממד לא יקרוס. הממד יישמר, הוא לא יקרוס. גם כל האזור של הבנייה החדשה היא תעמוד איתנה. גם האזור של הבנייה הישנה תעמוד איתנה, אבל יש מצב שבמקום... יש סיכון. יש סיכון שבמרכז הסלון, במקום הכי רחוק מקורות ומעמודים, אהבתי את השתיקה הזאת. כי זה לא מחשבה נעימה, תחשוב שאנחנו עושים את כל הדבר הזה, שבסוף אף אחד לא יכול באמת להבטיח, שלא נדבר על זה שהבניין יישמר, אף אחד לא יכול להבטיח שזה בסוף... יציל חיים כמו שאנחנו רוצים. הפתרון הטוב ביותר זה להרוס בניין ולבנות חדש, אבל... כן, לא תמיד לא בכל מקום אפשר לעשות את זה. עכשיו, בוא, באמת, קודם כל זה מרתק העניין הזה, כי זה גם, אני חושב, נותן... כמה אנשים באמת שעושים את הפרויקטים האלה מודעים לעניין הזה של האם עדיף לחזק או האם עדיף... כי אני מניח שברמת הבן אדם שגר שם, עדיף לו... זה, כמה אנשים, אתם צריך לנסות את השאלה אחרת, כמה אנשים אשכרה עושים את הפרויקט של התחדשות עירונית בגלל רעידות אדמה? הבנתי אותך. הם מוכוונים על העסקה הכלכלית. מה אני מקבל, מה היזם מקבל, ולא אכפת להם לפוצץ את העסקה בעבור כסף, כשהם שוכחים למה אנחנו עושים את זה. כן. תגיד לי, עכשיו, ברמת, אני עדיין רוצה להישאר בעניין של רעידות אדמה, בוא גם נהיה כענים ונגיד גם באיזשהו דיסקליימר, בוא, רעידת אדמה, אף אחד לא באמת יכול להתארגן אליה, בוא ניקח את יפן, ניקח מדינות שחובות רעידות אדמה, בוא, גם הם סובלים מזה. זה לא נכון, למה אתה אומר דבר כזה? לא, גם להם יכולה להיות רעידת אדמה, שהיא קטלנית, אתה יודע, אתה לא 100%, גם מי שמתורגל מה שנקרא, זה לא 100%, גם ממד, הוא, אתה יודע, יש תמיד את האחוז, שזה לא 100%, אתה יודע, זה לא 100%, זה משהו. אתה רואה...
אתה רואה את הפער שקורה בין רעידת אדמה שקורית במדינת עולם שלישי, לבין רעידת אדמה שקורית במדינת עולם ראשון. בוודאי. לרעידת אדמה שקורית בקליפורניה, לרעידת אדמה שקורית בבנגלדש. ברור, בוודאי, אבל עדיין גם בקליפורניה וגם ביפן יכולות להיות לזה תוצאות קטלניות. בוא, עדיין. זאת אומרת, אין 100%, זה מה שאני אומר, גם אם אתה עושה... אין 100% אף פעם. אבל... עדיף לשפר את האחוזים, כמובן. אבל זה כמו החיסון, זה כמו החיסון לקורונה. נכון, נכון. בלי חיסון ועם חיסון. בוודאי, ברור. עם חיסון, אז אנחנו נשארנו במה? היום מדברים על 5% סיכוי לחלות, וגם אז המחלה תהיה הרבה יותר קלה. ברור. אז גם עם כל מה שאמרתי, וגם אם היינו עושים רק תמ"א 38-1, כן. אז עדיין זה כמו לקבל חיסון. ברור, ברור, ברור. אוקיי, אז קודם כל... ואני קורא מעל במה הזו, חבר'ה, לא התחסנתם, אתם מטומטמים. איזה אמירה, אהבתי גם את הסגווי הלא קשור, אבל אוקיי, עכשיו אני רוצה לדבר לגבי ליקויי, נגענו בליקויי בנייה, אני רוצה לדבר על ליקויי תכנון. אני ניגש לזה קצת מתחום של, לא יודע, אורבניות, עירוניות, גם נגענו על זה בפעם שעברה, אני רואה מהנקודת מבט שלי, שישראל מוצפת בליקויי תכנון, מדרכות צרות מדי, לפעמים אפילו אין מדרכות, או מדרכות, אתה יודע, קשה להגיע אליהן, איי תנועה, שזה אסון, אתה יודע, אתה רוצה לחצות מקום, אתה פתאום עומד באמצע ים של מכוניות, הרכב הפרטי הוא במרכז, אין התייחסות לנטצים, לשבילי אופניים, אתה יודע, you name it, אני יכול ללכת פה עד, עד, עד אתה יודע, באמת, הרשימה עוד ארוכה, כמה הדברים האלה, כמה להתחדשות עירונית, כמה לפרויקטים כאלה, אני פחות מדבר כמובן על פרויקט של בניין יחיד, אני מדבר על פרויקטים יותר רחבים, גם, אגב, גם בעניין אחר, לפעמים יכול לעשות את השיפור הזה. כמה הדברים האלה, כמה ההתחדשות העירונית מייצרת הזדמנות לשפר את הסביבה האורבנית שלנו, את הסביבה העירונית שלנו, וכמה זה בכלל המוטיבציה, כי אתה מדבר פה על מוטיבציה שהיא רק כלכלית, להגדיל את הדירה, אתה יודע, לשפר את, את הפסיליטיז בתוך הדירה, ואפילו התעלמות מרעידות אדמה. כמה ההתייחסות... אז בוא נחלק פה רגע. אוקיי. הערכתי בשאלה, אבל אתה הבנת את השאלה, אני מניח. בוא נחלק רגע בין פרויקטים של תמ"א לפרויקטים של פינוי-בינוי. פרויקטים של תמ"א, זו אחת הסיבות שהעיריות מתנגדות לפרויקטים של תמ"א. כי פרויקט של תמ"א הוא קורה תוך התעלמות מהמרחב האורבני שבה זה נמצא. כי הוא נקודתי בעצם. מה זה? כי הוא נקודתי בעצם. הוא נקודתי, הוא קורה רק בבניין, מוסיפים בלי איזושהי תפיסה אורבנית. פינוי בינוי על פניו מייצר את ההזדמנות הזו לשנות מתחם שלם, לשנות שכונה שלמה. תחשוב ששכונה, 3-4 פרויקטים לפינוי בינוי בשכונה, משנים לגמרי את השכונה. אבל, לצערי, זה לא מנוצל. מה? כיום התפיסה האורבנית בישראל בכלל, כמו שאני רואה אותם, מישהו שמחזיק בעל תפיסה אורבנית שיש בה תפיסה של קיימות, עירוב שימושים, הנגשה של אופניים הולכי רגל, מלכתחילה שלא תצטרך להשתמש ברכב הפרטי, וגם אם אתה צריך, אז עדיף כבר שהתחבורה הציבורית תהיה יותר יעילה, אני לא רואה את זה הולך לכיוון הזה. כאילו, למעט מה שקורה בתל אביב, בתל אביב באמת יש שם איזושהי תפיסה קצת יותר מתקדמת. כמה זה מודל? כמה זה מודל השראה? כמה ערים אחרות רואות את תל אביב ואומרות, אנחנו רוצות להיות ככה ונעשה משהו בשביל להיות ככה, או שזה עדיין לא שם? אתה מכיר את איך זה הולך? קודם נלחמים, קודם צוחקים עליך, אחר כך נלחמים בך, אחר כך משהו ואחר כך מצטרפים אליך? נכון, נו. אני חושב שכרגע זה נלחמים בך בעיר תל אביב. אני חושב שיש הרבה, ואולי טיפה מתחילים לחכות אותה, אבל יש הרבה כזה, אנחנו לא תל אביב. אוקיי. כאילו, why not? כן, אוקיי. כאילו, לא בי תל אביב. אז אתה לא רואה את זה, אתה לא רואה את זה בשיקולים האלה בעצם, בוא... יש לי פרויקט עכשיו בשכונה בירושלים, פרויקט שהוא הזדמנות אדירה. אוקיי. פרויקט שבו אנחנו מורידים 5 בניינים, בונים 5 מגדלים חדשים על ציר הרכבת הקלה, יש לי כמה פרויקטים על ציר הרכבת הקלה. זאת אומרת, הזדמנות, בדיוק על מה שאנחנו מדברים עכשיו, הזדמנות, ממש. בדיוק. כבר, זה אפילו לא התפיסה העירונית של ירושלים, אלא אתם כבר על הציר החדש של הרכבת הקלה, מה שהולך להיות. וכשקיבלתי את התוכנית טאבה, התכנון העירוני, הרי אנחנו עושים שינוי של תוכנית בניין עיר, הטאבה, ורק אחר כך מוצאים את היתר בנייה מתוקף הפינוי בינוי, וראיתי את הטאבה, והתכנון שם התעלם כמעט לחלוטין מהעובדה שנמצאים על ציר הרכבת הקלה. הם תכננו יציאה אחורית מהבניין עם איזשהו שביל שמנגיש 2 בניינים או 3 בניינים לרכבת הקלה. הבנתי.
חניוני ענק ל-700 דירות. מטורף. ואני לגמרי, באתי ואמרתי לחבר'ה, זה לא יהיה. הדיירים מתנגדים לזה, שאהבתי את הכוח. עכשיו, בגלל שאנחנו לפני חתימות, יש לי עדיין את הכוח לעשות את זה. כן. ואמרתי לחבר'ה, קודם כל, אני רוצה שכל הבניינים יהיו נגישים לרכבת הקלה. אני רוצה שהנגישות הזאת תדובר, הנגישות הזאת תהיה כזו שהיציאה מהבניין תהיה יציאה ראשית. Mm-hmm. לכל הפחות כמו היציאה, מה שאתם מתכנים, היציאה הראשית של הבניין. נגישות מלאה, זה אומר, וזה יש שם מפרש מפלסי, אז אנחנו מתכננים מעליות ציבוריות שם. Okay. שאנשים יוכלו להגיע עם מעליות ציבוריות לרכבת הקלה שם. אני רוצה חניות אופניים בכניסה לבניין. אמרו לי, כן, כן, אנחנו נעשה בחניון. לא בחניון. לא בחניון. רוכב אופניים לא צריך לרדת עכשיו את כל השיפוע הזה, ואז לרכב אותו חזרה את השיפוע היציאה מהחניון, לתוך חניון מלא בפיח כשהוא מאופניים. נכון. כלומר, בוא ניתן תיעדוף לרוכבים ולהולכי רגל שהם צריכים להיות במרכז, למעשה בתפיסה האורבנית הקלאסית. לי בחברה יש את התפיסה הזו, אני לא יכול להגיד שאני רואה אותה הרבה אצל המשרדים שמתכננים או אצל העיריות. כי מה? כי מה? לא קיים? כי עדיין התקן חנייה הוא תקן שקובע לפחות חנייה אחת לדירה. זה, השאלה אם התקן והחשיבה וחוקי התכנון הם אלה שקובלים, הם אלה שקובלים את הידיים, או שזה, לא, או שזה באמת גם בא מרצון של אנשים, אומרים, עזוב אותי עכשיו תחבורה ציבורית. אני... לא, זהו גם, זה גם, זה ביצה ותרנגולת. אנשים חיים בעיר שהם יודעים שכדי להתקיים בהם חייבים רכב פרטי, ואז הם אומרים לך, אני רוצה בפרויקט. עכשיו, הוויכוח עם היזם הוא לא אין לי מי יהיה חנייה למי אין חנייה. זה למה יש לנו חנייה לכל דירה ולא שתיים. הבנתי אותך. זאת אומרת, התפיסה מראש היא כבר מקבעת את איך שאתה רואה את ההתנהדות העתידית שלך. ואני מבין את הדיירים, כי הם באמת לא יכולים להתקיים. הרי רוב הפרויקטים של הפינוי בינוי הגדולים לא קורים במרכזי ערים. כן. קורים בפריפריה של העיר. אוקיי. בשכונות היותר רחוקות, איפה שהשיכונים הגדולים נמצאים. ושם, אין להם ברירה. שם זה גם אולי תפיסה קצת אחרת, שלהחזיק רכב זה קצת אולי סמל סטטוס, אני מניח. שוב, זה בכלל תפיסה בישראל. אני לא רוצה להיכנס לזה אפילו. אני אומר, הם צריכים את זה מבחינה קיומית. ברור, להגיע למקומות. אלה הם יותר מידה ברירה, אז לצערי זה לא מספיק, לא רואים את זה. אז כן, אתה תראה יותר פארקים, ושוב, גם שם אני צריך להילחם, שהפארקים האלה יהיו פארקים שמשמשים דיירים, ולא גינה יפה שרואים מרחוק, כמו שרואים בהרבה פרויקטים בתל אביב, שמתכננים את זה בתור גן בוטני, סלש מוזיאון, מוזיאון לתולדות הצמח. איפה הדשא, איפה הספסלים, איפה הברזיות, איפה משחקים. עכשיו, קודם כל אני רוצה להישאר בנקודה הזאת, כמה אתה חושב שהתחדשות עירונית היא הזדמנות לשינוי חברתי, כי ראינו שהתפרסם איזשהו מחקר שאומר, שזה לאו דווקא, זאת אומרת, יש איזו תפיסה, שאני ככה, שאני מניח שאתה נתקלת בה, שברגע שהורסים את הבניין הישן, שוב, ציינת בצדק שחלקם זה בניינים ישנים, שיקונים, עם אוכלוסייה כנראה פחות מבוססת, אני מניח, למרות שעם הזמן השכונות התפתחו, וגם אני מניח שהרמת הכנסה עלתה בכלל, כמה הדבר הזה, ויש את החשש שברגע שיורסים את הבניין ובונים אותו מחדש, וכל האינטרס הכלכלי, זה יבריח את הקהילה המקומית, או ישנה אותה בצורה דרמטית, שחלקם לא יוכלו לגור שם. אנשים מבוגרים מדי, או אנשים, אתה יודע, ממצב סוציו-אקונומי מסוים. אני מבין את השאלה. כן. תמיד קוטע אותך לקראת סוף השאלה. בכיף, בכיף, בכיף. אני יכול לדבר שנינו, יכולים לדבר לנצח, אז יאללה, זה טוב מאוד שאתה קוטע אותי. הבנת את השאלה, רוץ על זה. יש, אז א', הרבה פעמים, חלק גדול מהם פשוט מנצלים את ההזדמנות, וזה באמת הזדמנות טובה. מבוגרים משתמשים בהזדמנות לצאת עכשיו לדיור מוגן, לעבור לגור ליד הילדים. היזמים הרבה פעמים אומרים להם, מבוגרים, אתם יכולים לקרוא את הדירה ליזם כבר עכשיו, ומנצלים את ההזדמנות הזאת. בנוסף, יש לא מעט אנשים שזה משקיעים, או דירות שהיו לסחירות עם אוכלוסייה מקומית שפשוט מתפנים משם, ואז בעל הבית חוזר לגור שם. ולפעמים באמת מדובר על בניין החדש והיפה בשכונה, ואנשים חדשים מגיעים לגור בהם. אני לא רואה בזה דבר כזה נורא. לא. השאלה אם אתה רואה את זה כמצב שבאמת מייצר, אם אני לא טועה, זה נקרא ג'נטריפיקציה, נכון? של יציאה, של כניסה של אוכלוסיות חדשות לשכונות יותר, סטודנטים בעיקר, ואז לאט השכונה הופכת להיות מדירה את האוכלוסיות במרכאות, או לא במרכאות, את האוכלוסיות הוותיקות משם, הפחות מבוססות. השאלה, מה אתה חושב? לאן, מה הנטייה שלך? אתה רואה את הבניינים ישנים? אני רואה את החיים עצמם. לא, השאלה אם אתה רואה את הדבר הזה, לא, זה לא משנה, חייבים לעשות את זה, חייבים, כאילו, כל הטיעונים האלה,
של תעזוב האוכלוסייה הקימית, לא תעזוב האוכלוסייה הקימית. אני מעדיף שהאוכלוסייה הקימית תעזוב ולא תמות ברעידת אדמה. לא, זה ברור, זה טיעון מעולה. אני רק תוהה אם אתה בהתרשמות שלך, נגיד שנה, שנתיים אחרי הפרויקט, אתה רואה שיפט גדול בסוג האוכלוסייה. אתה רואה משהו שהאוכלוסייה השתנתה דרמטית. יש יותר מדי פרויקטים של פינוי-פינוי בארץ שאפשר להסתכל עליהם שנה, שנתיים אחרי. הבנתי אותך. יש מעט מאוד פרויקטים שהסתיימו בפינוי-בינוי כדי שיהיה אפשר לגזור מזה סטטיסטיקות. הבנתי, אוקיי. פינוי לוקח 10 שנים, זה המון. אתה אומר, האוכלוסייה ממילא משתנה עד שמתחילים את הפרויקט. זה חילופי דורות. זה נורא להגיד את זה, אבל יש פרויקט שאומרים לי, תשמע, זה בעייתי, יש לי כאן אישה ב-90, ואני כזה, אל תדאגו. עד שאנחנו... תהיה בעשור אחר, או במקום אחר. אוקיי, אוקיי, בוא נשמור את הציניות. זה נכון. לא, לא, בסדר, לא, האמת שזה נכון, אבל זה גם עצוב, כי הפרויקטים האלה לוקחים המון המון זמן. עכשיו יש לנו איזו פינה שבוא נעשה. אני חייב לשתף איזה משהו. רוצה. אני חייב לשתף את האנקדוטה, האנקדוטה הנחמדה שמסביר למה פרויקטים לוקחים המון זמן. אז עכשיו אני עובד על איזשהו פרויקט שאנחנו לקראת חתימות, אני מקבל, הפצנו להערות את החוזה ואת המפרט הטכני לדיירים, ואחת ההערות שקיבלתי, זה אחד הגדולים, אני חייב להקריא לכם את זה. בלי שמות, אבל ללו להימנע משמות. שום דבר, לא מי לא מה, באחד הפרויקטים, אני פותח כאן עכשיו, אחת השאלות, מתוכנן איזשהו פארק על גג של בית ספר. יש שם עירוב שימושים כזה, ותכנון עירוני, והעירייה מפקיעה איזשהו שטח, ואחת השאלות שקיבלתי, וזה גדול, האם גן ציבורי פתוח על גג בית הספר אינו מהווה סיכון ביטחוני לפיגוע חס ושלום? מה? גג... אליהו עושה עכשיו מבט מזועזע, זה סוג של אימוג'י אנושי. מה אתם עושים מהחיים שלי? אני מפתח בנייה. כאילו מה, אני אפנה שבת ואני אשאל אותה, חבר'ה, לא עושים גדול, גדול, וואי, איזה שאלה, וואו, האם... איך אני אומרת את זה? כאילו, אני רוצה לעשות כזה, סתם זאת, כאילו, מה עונים על זה? אז עכשיו, זה אנקדוטה מצחיקה, אבל עם זה אנחנו מתעסקים. יש אנשים בפרויקטים שהם מתנגדים לשם התנגדות. כן, אז הם מחפשים מתחת לאדמה. ובגלל זה לוקח כל כך הרבה זמן. הבנתי אותך. האמת שזה קצת, אני חושב שנתת, נגעת בנקודה שהתחלנו בה, בעניין שבסופו של דבר, אם אנחנו שמים את השיקולים הכלכליים ואת הדברים, זה בסופו של דבר אמור להציל חיי אדם. אנשים פה מקבלים ממדים, חיזוק בניין, וכמו שאתה אומר, זה לא מתי, זה לא האם... חשבון שזה סיכון ביטחוני, פארק על בצפר. זה לחיי אדם. אוקיי, אני רוצה להשיק פה איזושהי פינה קצרה, שהיא נותנת איזו תובנות שלמדנו בתקופה האחרונה. נקודה חשובה שאולי לא שמתם לב אליה בתחום, או בכלל, ורצו... רגע, אנחנו משיקים את הפינה החדשה? כן, זאת הפינה החדשה. אז רגע, לא, אתה רוצה, נו, נו. כן, אחלה. פינה חדשה, הדבר, לקחתי את זה מהחבר'ה בכלכליסט, אני אוהב את הפודקאסט שלהם, הדבר המוטרף שקרה השבוע וכנראה לא שמתם לב, כן. בתחום הבנייה. דבר איתי. אני? כן. אז הדבר הזה שאני ראיתי, ושבוע הבא גם אתה צריך להביא אחד, אוקיי. אז מה שראיתי מוטרף שאותי הטריף, זה ראיתי פרסום, האמת שראיתי את זה בטוויטר של דרום ארמור, הוא פרסם את הידיעה של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ש-2020 אשקלון הובילה במכירת דירות חדשות. עכשיו למה זה מוטרף? למה זה מוטרף בעיניך? בוא ניקח את המודל הקלאסי והטבעי והבריא. דירות חדשות נקנות כי אנשים רוצים לעבור לגור. אם זה אנשים שרוצים לעבור לגור שם בעצמם, או שהם קונים, הם יודעים שיש ביקוש לסחירות, הם יזכירו את הדירות, והם יגרו במקום אחר. אם אני מבין אותך, אתה רומז פה על בועה. אבל זאת לא היא מבוקשת, זו פריקי אשקלון. אוקיי, אתה רומז פה לבועה, אני מבין. אני רומז כאן לזה שהיה אפשרת קרקעות שם. והסכמי גג. הסכמי גג, היה שם דיור חדש, בונים, נותנים. היה מחיר למשתכן באשקלון?
כן, בוודאי, מחיר להשתכן. יש אפילו גם, אני ראיתי כמה פרויקטים של התחדשות עירונית, אגב. אני ראיתי גם התחדשות פרויקטים של התחדשות. אז היו, הגרילו לאנשים דירות, אנשים, וואי, הזדמנות, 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 וזה יהיה קצת כמו הבלובריז. אתה יודע מה קורה עכשיו בבלובריז בסופר? לפני 3 שנים, 4 שנים, חבר שלי דיבר איתי, יש לו שטחים ברמת הגולן. אוקיי. והוא אמר לי, תראה, אני עד היום עשיתי ענבים, אבל הביקוש לבלובריז משוגע. אוקיי. אני רוצה להשתעה, תשקיע קצת, ואנחנו נגדל בלובריז. אוקיי. וגלגלנו את הרעיון, בסוף ירדנו ממנו, זה היה לפני 3 שנים. אוקיי. היום השוק מוצף בבלובריז. באמת? כי כולם בנוסף אליו חשבו, גם היבואנים, ואתה עכשיו קונה מה שעלה פעם, קופסה קטנה בלובריז 50 שקל, אתה קונה 2 ב-25. אבל אנחנו לא רואים את זה, חוץ ממקומות ספציפיים, כמו חריש אם אני לא טועה, וראש העין, איזו שכונה ספציפית, אנחנו לא רואים את הדיקות, אולי דימון. עכשיו יובילה, עכשיו בואו נראה, הם מכרו דירות חדשות, זאת אומרת שהדירות האלה עדיין לא הוכלסו. אוקיי. הם שוב. ונמכרו. אז בואו נחכה עוד 2-3 כשהן יתחילו להיות משווקות בשוק. ואז? יתחילו, סליחה, להיכנס... להתאכלס. להתאכלס. ובואו נראה את אותם אנשים שקנו וגרים עכשיו בגבעתיים, וקנו כי הם יצאו בהגרלה, בואו נראה אם הם צריכים להזכיר את הדירה. בוא נראה, למרות שתשוב, אני חושב שירידת מחירים בפריפריה היא לא דבר רע. אתה יודע, כי מי שיכול להרשות לעצמו... יקנה דירות שם, לא, שזה לא בהכרח, זה מה שאתה רומז אליו? אני מדבר על שכונות לא מאוכלסות, כמו שכונות ראש העין. שכונה לא... עכשיו, שכונה כזאת לא מאוכלסת, לא משפיעה על תל אביב. כן. היא לא משפיעה על ירושלים. לא, אבל השאלה אם לא תוביל, השאלה אם היא לא תוביל לירידת מחירים בשכונה עצמה, המחירים ירדו, או שזה לא עובד ככה בתחום הזה? זה ישפיע על השכונה מסביב, ישפיע על העיר מסביב. לא, זה לא עובד ככה, כי מבחינת בן אדם שגר בתל אביב, שכונה מנותקת באשקלון, שנבנתה בלי תכנון עירוני בכלל, עם פארקים שאתה צריך להיכנס לאוטו כדי להגיע אליהם, וסופר שנמצא במרחק רכבת ממך, וואלה, זה לא אלטרנטיבה. זה לא אלטרנטיבה. אגב... אז זה מבחינתי דבר מוטרף. יכול שאני טועה פה בתחזית שלי, מבחינתי זה מוטרף שאשקלון מובילה, שבפועל מי שצריכה להוביל זה מקומות כמו תל אביב, רמת גן, גבעתיים, ירושלים, ואתה אומר, רגע, אבל אין להם עתודות קרקע. פינוי, בינוי. קחו את שתי קומות באלנבי, שיש שתי קומות. למה יש בניינים שתי קומות בתל אביב עדיין? איך זה ממש מכניס אותך. איזשהו, לא יודע, כשאתה מסתובב בניו יורק, אתה קורא את זה פתאום, בניינים, פתאום אתה קורא את זה כנסייה קטנה. אחלה, מבין את הראש. אבל חוץ מזה, תעיפו. כמה זה בעיות באמת השימור? כמה השימור? אגב, כמה שימור והתחדשות עירונית הם נוגעים אחד בשני? כי זה נשמע לי לכאורה באותו עולם, לא? וואי, השימור בתוך התחדשות עירונית יכול לשגע. תן לי דוגמה. תן לי איזושהי התייחסות. תן לך דוגמה. בניין שיקון ברחוב כ"ט בנובמבר בירושלים. לא אוקיי. סתם, הבניין, אנשים שם נורא רוצים לעשות את הפינוי-בינוי. אנשים רוצים לעשות פינוי-בינוי. עיריית ירושלים החליטה שזה בניין לשימור, לא כי בגלל שהבניין יפה, כי האדריכל שתכנן אותו הוא אדריכל מפורסם, אבל יצא לו בניין מגעיל. לא שכח. האדריכל מפורסם, אבל הבניין הוא בניין שיקון. אוקיי. לא, ותראה את המפרסות. אוקיי, אז המעקה בצבע לבן, מה הקטע? אז זה ממש... כמה חוקי שימור האלה הם באמת no-go כאילו? נוקשים מאוד. הם בסוף מסתדרים עליהם, אבל זוכר אמרנו 10 שנים לפרויקט? הבנתי. זה בגלל הדברים האלה. הבנתי. אתה הולך הלוך כזו עם השימור. תשמע, אני רוצה לחנוך ברשותך עוד פינה פה. בוא נסיים עם איזושהי נימה אופטימית. נימה אופטימית, מה? אני נראה לך 4 פינות וזהו. מה זה, מה זה? בסוף נהיה לנו רק פינות. לא, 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 אז אני רוצה שתי פינות. את הפינה הזאת של דברים שפספסנו, ודבר השני, פינה אופטימית. תן לי איזה משהו לצאת לסוף שבוע, יורד שלג, אמנם זה לא בזה... תגידי בפרויקטים בפודקאסט שלנו. זה נראה שזה מאוד מאתגר, ושוב, אני רוצה לסיים, יכול להיות שלא, יכול להיות... אחי, פינוי, לעשות פה איזושהי התחדשות עירונית בישראל, זה באמת קשוח, אבל אני מקבל, בוא נעשה... תן משהו, תן משהו, עתיד טוב, לא יודע, פתאום אתה רואה שדברים כן קורים. שלג, אוקיי, סבבה, תן משהו... אגב, מה קורה בימים של שלג? באמת, אין עבודות, אני מניח, נכון? מה קורה בימים של גשם? לא יודע, נגידי אתה. בשלג עובדים? כרגיל? שלג. לא. גם ב7 שנים. לא, אז אני יודע ש פרויקט מסוים שלנו היה אמור להיות לקרקע. היום, אמרו, עזוב. נעלה לקרקע, כי אחרי הסופה נעלה לקרקע. הבנתי. אז זה כן משפיע, זה כן לוקחים. עובדים בתור, עובדים בפנים. נגיד, עכשיו שיש לנו איזו חפירה של מכפיל חניה באיזה פרויקט,
אז דחינו את החפירה עצמה ליום ראשון, שיעבור, שיעבור השערה לפני שאנחנו מתחילים את החפירה, זה בקטנה, יודעים לעבוד במזג אוויר סוער. וואלה. אבל נגיד לך משהו אופטימי, כן. משהו אופטימי הוא שיש כמה דברים אופטימיים. א', כן. יש הצעת חוק להוריד את כמות ההסכמות בפרויקטים של פינוי בינוי מ-80% ל-67%. אוקיי. זה עוד פעם שחת הפקק בהמון פרויקטים. Mm-hmm. זה מאוד אופטימי. דבר שני, ישנה עדיין הבנה בזה שצריך את ההתחדשות העירוני. אתה יודע שאומרים, הכרת המחלה היא חצי תרופה? כן, כן, כן. יש הרבה ריאות חולות בחברה הישראלית שאפילו לא מכירים בהם שהם ריאות חולות. Mm-hmm. את זה לפחות מכירים. Mm-hmm. את זה יודעים ופועלים. ואנחנו עברנו ב-15 שנה האחרונות את החבלי לידה הראשונים, וכשאתה מסתכל ברמת מקרו של מדינה שעושה שם שינוי והתחדשות של כל המדינה, 15 שנה זה באמת רק חבלי לידה. Okay. סיימו פרויקטים, מסרו פרויקטים, יש אלפי פרויקטים בקנה, okay. וזה עובד, ויש עוד ועוד אנשים וחברות גדולות נכנסות לתחום, משקיעים פה המון כסף, ואני רואה עתיד הרבה יותר ורוד לתחום. זה תחום בצמיחה ולא בדעיכה. איזה כיף. אז אחלה, בנקודה הזאת אני... בנקודה הזאת נסיים עם הרוח האופטימית. רק אצלנו בחברה, רק אצלנו בחברה, בשנה האחרונה, ראינו גידול משמעותי ב... אולי זה הקורונה עשתה את זה, שאנשים נמצאים בבית ויש להם זמן להניע מהלכים כאלה קדימה. לגמרי. אבל ראינו גידול משמעותי ברמת הביקוש שיש לאנשים. אני חושב שיש פה גם עניין של ביטול לתוכנית תמה, אז אנשים מקבלים קצת איזשהו פיפל. דחף לסיים את זה. כן. הם מבינים שהזמן קצר, אבל אני רואה את זה. אני רואה התעוררות בשוק אקספוננציאלית. וואו. אז אוקיי, אז זה ממש אופטימי, ממש כאילו, זה ממש אומר שההתחדשות העירונית עולה על המסלול. רק מה, המסלול, הדרך שאותה אנחנו צריכים לעבור עם דיירים סרבנים ועם מתנגדים, היא עדיין אותה דרך שהיא קשוחה מאוד, העבודה מול הרשויות. ראיתי לאחרונה גרף לגבי... זה הייתה תמורת הפינה האופטימית. זהו, אז אני אומר, בוא נשמור את זה, בוא נשמור את זה, את הדברים האלה, תסיים את המשפט, עזוב, תסיים את המשפט, תסיים את המשפט, אבל תסיים רק את המשפט של העבודה מול הרשויות, רק במשפט. לא, ראיתי כמה זמן לוקח להיתר בנייה, כמה זמן לוקח לפנות בניין בישראל, הסתכלתי על סטטיסטיקות לאחרונה, וראיתי שבניין שפעם הממוצע היה 18 חודשים, היום הממוצע הוא 36. אוקיי, אז בוא... אוקיי, אז בוא, אוקיי, לא, זה לגמרי כואב לשמוע את זה. אז אוקיי, אוקיי, אז בוא נשמור, התחום בצמיחה ופיתוח, ובוא ניגע ב... ויש לנו עוד פרקים בהמשך, שנוכל לדוש בעבודה מול הרשויות, ולמה זה לוקח הרבה זמן, וכו, וכו, וכו. אז תודה רבה לך, ושיהיה אחלה יום מושלג. תודה רבה, שיהיה שבוע נהדר. לגמרי, ואחלה יום מושלג, אחלה שלג. ביי.